האש, כתבה ריקי זקן. צבעי האש באים, צבעי האש עולים. אל על, אל הכוכבים. להבות שולחות גיצים. נוצצים אל על, אל הכוכבים. סביב מדורה כולם שרים. צבעי האש באים, צבעי האש עולים. ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, ואני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. אניח במדורה עוד קרש. והעשן יעלה שחור מתוך כתום, וכולנו נרגיש את החום. אני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. בתוכה נחים תפוחי אדמה בשורה, מתרככים בתוך קליפה שחורה. האש יודעת לחמם, האש יודעת לבשל, האש שמחה, תועלת. עוד מרשמלו על שיפוד, מוכן לו הכיבוד. וכולנו מוכנים עם שיר ומנגינה. היום נתבונן מקרוב באש, נניח במדורה עוד קרש ונתרגש. מדורת ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, מה בוער? המדורה. האש עולה, והמסיבה מתחילה. ניצוצות מתפזרים באוויר הקריר, והמדורה מחממת, נדלקת. והאש עולה, והמסיבה מתחילה. צבעי האש, כתבה ריקי זקן. צהוב, אדום, כתום, צבעי האש דולקים היום.
תצא הלילה, נעיר את הלילה, במדורות. מעגל של אבנים סידרנו, קרשים בפנים, העמדנו. אש הדלקנו, אש גדולה, לג בעומר, חג נפלא. סביב המדורה יושבים, עוד קרש, עוד ענף, מוסיפים. צבעי האש דולקים. צהוב, כתום, אדום, אשם בכל מקום. מדורה דולקת, בצבעים זוהרים, צבעי האש אל השמיים דוהרים. צהוב, כתום, אדום, צבעי האש דולקים היום.